אנחנו נמצאים היום בשכונת פלורנטין, שכונה של בתי מלאכה קטנים, נגריות, מסגריות, אפילו מוסכים, הופכת לאט לאט פלורנטין בשנים האחרונות לסור הישראלי. חנויות, מסעדות, לופטים, אפילו גלריות של מעצבים. אנחנו הולכים לפגוש היום את אחד האדריכלים המצליחים ביותר בארץ וגם בעולם, אלכס מייטליס, שבחר למקם גם את הדירה הפרטית שלו וגם את הסטודיו שלו פה בשכונת פלורנטין. דבר ראשון, תרשה להגיד לך שמהמם פה. מאוד מרשים. דבר ראשון, שאלה מתבקשת, למה בפלורנטין? יכולת לגור בכל מקום אחר גם. אני בפלורנטין כבר כמעט 15 שנה. אני מעדיף את השכונה הזאת מכל השכונות האחרות של תל אביב, כן. ביום יום אני עובד עם אנשי עסקים, אנשים עשירים. אני אוהב את זה שהחיים האישיים שלי הם לא בבועה אחרת. אני שמח קצת לשמוע על פרויקטים שלך. בחול. בחול. מה שקורה הוא שבכל מדינה אני בעצם לובש כובע אחר. בלונדון אני מעצב בתי קפה, בברלין אני מעצב מלונות, בסין אני מעצב רהיטים, ברומניה אני אדריכל של שכונות. הכל התחיל מהבית הזה, כי ששיפצתי את הבית הזה פעם ראשונה, זה היה בעצם פעם ראשונה שעשיתי פרויקט בלי קליינט. והתמונות של הדירה הזאת התפרסמו כבר יותר מ-20 ספרים בעולם, וזה בעצם התחיל, משם התחיל לזרום העבודה. אם אתה עושה משהו טוב לעצמך, משם מגיע כל השאר. בוא נחזור רגע להתחלה. אתה היום אחד האדריכלים, מעצבים היותר מוכרים בארץ ויותר מצליחים בתחום הזה. איך התחלת? איך הגעת לתחום הזה? בתור ילד, המגרש משחקים שלי היה אתרי בנייה. בגיל 9 היה לי פנקסים קטנים שכל עמוד היה סרטוט. זאת אומרת, היה לי ברור, ידעתי לסרטט. אני, להפתעתי, רק כשהגעתי לבצלל, נודע לי שצריך ללמוד סרטוט. כאילו הייתי מסתכל על הבתים והיה לי ברור שאני יכול לעשות את זה יותר טוב. יש איזה שפה, איזה סגנון שהיית מגדיר כסגנון שלך? אני מינימליסט חם. אני קורא לזה מינימליסט סקסי. אם נחפש מקומות שהצבת, באמת נוכל לראות איזשהו קו שמשותף לכולם? פרויקטים שלי זה סוג של פורטרטים. אז אתה מצייר פורטרט, אתה מצייר בן אדם מסוים, או אתה מתאים את זה למקום מסוים, או לקבוצה מסוימת, או לקליינטורה מסוימת. אז ברור שיש את הבעת פנים שלהם בתכונה, אבל היד שלי שם, אז זה איזשהו שילוב של השתיים. יש פרויקטים שאתה מרגיש שהם קטנים עליך ולא תיקח אותם? באדריכלות, בניין יכול לקחת בין 2-5. אני כן משתדל, תודות למעמד שבניתי, לקחת פרויקטים שאני יכול להיות גאה בהם, שיש מקום להבאה, שיש מקום לאיזשהו ערך מוסף. אני כן מחפש פרויקטים שאני אוכל להסתכל אחורה ו... להיות גאה בהם. להיות גאה בהם ולהרגיש שתרמתי משהו. אני לא לוקח פרויקטים שרוצים ממני פתרון. אני לוקח פרויקטים שרוצים ממני חגיגה. אוניברסיטת בן גוריון, הפקולטה למדעי התנהגות, בעצם חוקרים את המוח האנושי, את הקופסה השחורה, שזה בעצם המחסום האחרון של המדע. אז המבנה בנוי בצורה שיש קופסה שחורה מאוד גדולה, שכל המעבדות הן בתוכה. יש שתי קירות זכוכית שקופים לחלוטין, ששם נמצאים, מה שאני קורא לו זה איסוף הנתונים, והשקיפות הזאת בעיניי היא כמעט הכרחית. לתיזור ידע, וכל המבנה הזה יושב על עולם ההרצאות, שבעצם זה המקום שמפזרים את הידע. ובגלל הקירות זכוכית יש גג ענק שבעצם מאפשר לקירות זכוכית לחיות בבאר שבע, כי הדבר היחידי שמחיה במדבר הוא צל. וכל הבניין הזה בעצם משחק עם האלמנטים האלו. עכשיו, אני לא יכול להתעלם לסיום מנושא הקערות ה... זה קערות פרסיות מהמאה ה-18, ממפעל מאוד ספציפי שהיה קיים בפרס, שהוא איננו עוד.
זה טכניקה שהיום לא יודעים איך לעשות אותה, שזה מרתק אותי הרעיון שבעצם יש דברים שפעם ידעו יותר מהיום. נתת לנו הרבה חומר למחשבה, תודה עליך. תודה רבה. Bones sinking like stones, all that we fall for. Homes, places we've grown. אז כמו שאנחנו רואים, מסתבר שגם בסביבה רועשת, מאובקת ותעשייתית, אפשר לעסוק באדריכלות ובעיצוב ברמה הגבוהה ביותר. כנראה שהסוד הוא לא במקום, אלא במי שעושה את זה.